1982. כביש בירות דמשק, בעקבות הלוחמים. מתחילים לסקר את המקום. מכוון את ההדשה. פתאום יוצאים לי 10 חיילי קומנדו סורי, וידיים למעלה. אחד החיילים הסורים צועק, מים, מים. ואז החייל הישראלי מגיש לו מניעת מים. קליק. 64 שנים אנחנו מנציחים את הרגעים המרגשים שלנו. כדי שאני ו2,000 החברים שלי נוכל להמשיך, קנו מעריב.